על הפעמונים הייתה מאוד נחמדה, גם מבחינת הלולייניות, אבל למעלה מאוד לא נעים, מאוד לא נעים בגלל שאין מקום לעמוד. אבל כשהגעתי למעלה, זוג אחד שהיה לפניי, הבחורה דיברה אנגלית די טוב, אז היא תרגמה, והיא גם הסבירה לי איך לעלות. עליתי לפניהם, אז קודם פגשתי אותם פה למעלה, הם היו לפניי במרפסת הזאת. זה הזוג הזה? כן, זה הזוג הזה. ואז כשעליתי, אז היא אומרת, או, הנה אתה עוד פעם פה, היא אומרת. אמרתי, כן. אז היא שאלה, זה שמנגן בפעמונים, שאל מי אני, שהוא לא מדבר ספרדית, היא מדברת אנגלית. אז היא שאלה, מאיפה אתה, מי אתה? אז הוא שאל, הוא שאל גם, אם אני, הוא אמר גם, אז אתה אבריקו, אתה יהודי. אמרתי, כן, אתה מירושלים. אז הוא שאל, אתה ישו? ואז אמרתי, לא, אבל נולדתי באותו יום. אז הבחורה אומרת, מה, נולדת ב-24? אמרתי, כן. אוי, היא נורא שמחה מזה שהיא פגשה ישראל יהודי, וגם ב-24 וזה. ואז שאלתי, מוכן לנגן בשבילי בפעמונים? אז הוא הסכים, וכמובן את הנגינה הלפני זאת היה בשביל לכבודי. זהו. גרייט, מוישלה. מוישלה, סיפור נהדר. כן.